לפני כחודש-חודשיים הקמנו 5 מגרשים לתושבי העיר שיכולים לבוא לשחק פטנג, משחק צרפתי, ובמיוחד לשחקנים שכבר הרבה שנים מתאמנים בזה וחיכו הרבה זמן למגרשים ביתיים. חלום שהפך למציאות לאחר 3 שנים של עבודה וסידורים, הצלחנו להקים פה מגרשים לתפארת. אני בטוח שהמגרשים האלה ישרתו את תושבי קריית אונו ואת הגמלאים שפעילים פה. המשחק הזה הוא משחק מעניין, ואני מרגיש בשתי זריקות שזרקתי שזה כבר מעניין, מעניין גם אותי. בראשית הדבר, הלכנו לראות את זה במקומות אחרים, שלחו אלינו נציגים של המשחק החדש שנכלל בספורט חוצות, וחשבנו שזה יהיה נפלא שהוא יתקיים פה, ואני מאוד שמחה שבסופו של דבר הגענו לזה שיש פה מגרשים מסודרים, שהקבוצה השתתפה בתחרויות והביאה לנו זכיות כבר בפעמים הראשונות, וידענו שיש פה פוטנציאל נפלא של קהל בקריית אונו שיכול ליהנות מזה. החבר'ה באים לפה פעמיים בשבוע, זורקים כדורים למטרה, על ידי כך משיגים פיתוח של קורדינציה, טקטיקה, ריכוז וגם קצת התמחות. מצד שני, הוא איננו דורש הרבה כוחות. לכן זה כל כך חשוב וכל כך נפוץ בין הגמלאים במדינה. מפרגנים אחד לשני, ואפשר לומר באופן כללי שזה ממש כיף.